התפקיד שלו לגלות את שם השם. כי זה התפקיד, בשביל זה יש מלפפון. כמו שהרבי פעם אמר בהתוועדות, קיבלת יד כדי להניח תפילין. לא שיש לך יד, ואחרי שיש יד, אז אמרו, רגע, מה יהיה לו יד? מה, עם היד שלו רק ילחוץ את היד, עם היד הוא רק יפתח את הבקבוק? לא מתאים. תן לו יד גם שיהיה לה קצת תוכן, שיניח גם קצת תפילין. כי לא יכול להיות עם היד. אם לא היית מניח תפילין, אין יד, לא צריך יד. נתנו לך יד כי יש תפילין. מכיוון שלמעלה יש מצוות תפילין, לכן יש לך יד. אם אין מצוות תפילין, אין יד. אין יד, לא צריך יד. מה זה היד? מכיוון שיש מצוות תפילין, לכן יש לך יד. מכיוון שיש מצוות צדקה, לכן יש לך יד. ומצד בחירה חופשית, ביד אתה יכול גם ללחוץ יד ליהודי שני. אתה יכול עם היד לפתוח גם בקבוק. אבל זה תוצאה שולית למה שקיבלת יד. למה יש יד רק בשביל תפילין? נו, אז האדם הזה באמת כל החיים עבר ככה, אבל את השליחות האלוקית הוא לא עשה. יש שליחות אלוקית. אדם חי בעולם, הוא חי בלשרוד. מה זה לשרוד? יש לי שליחות. יש לשרוד, הוא שורד, מה אתה שורד? הרי אתה בן מלך, יש לך תפקיד מה שאתה צריך לפעול במציאות העולם. זה הפירוש שטות הקדושה. להפסיק לחיות לפי איך שהעולם חי. מסודר, ברוך השם, יש לו משכורת, אני חי בחיים מסודרים. חי בחיים מסודרים. שהשם ייתן לכולנו חיים מסודרים ועם רווח הכי גדול. אבל זה לא אומר עדיין שאתה בשליחות האלוקית שלך. שמעתי פעם איזה חסיד שהיה ביחידות אצל הרבי. שאל את הרבי כזו שאלה. היה יהודי במונטריאול שקראו לו רב פרץ מוצ'קין. היה יהודי חסיד. בשני דורות הקודמים, יהודי דבוק בחסידות. היהודי הזה היה לו בבית מחסן שהיה עושה יין. אז לפעמים היה אצלו בבית, לפעמים שהיה בא לבית הכנסת, היה ריח לבגדים קצת מיין. היה יהודי חדור, ספוג, בקדושה, באהבת ישראל. יהודי שכל כולו היו מסתכלים עליו, רואים עבודת השם. אבל היה לו קצת פעם איזה קרע במעיל עליון. היהודי הזה היה גר במונטריאול, והחסיד הזה, היה שם עוד בן אדם שנקרא החסיד אשר בלבוס. בלבוס מודרני חסידי. אדם ככה שבא לבית הכנסת בזמן, ואם ישבת לו על המקום אז אוי ואבוי, ואם לא קיבל עלייה פעם בחודש אז השם ישמור. אדם נחמד, היה אדם נעים. והוא היה נכנס ליחידות אצל הרבי. אז פעם ביחידות הוא אמר לרבי, אני לא מבין, איפה הצדק? איפה היושר? רב פרץ, החסיד הזה, שהוא כזה עובד השם וכל כך ספוג בקדושה, אפילו הבגד העליון שלו יש לו איזה קרע פה, וכל כולו בקדושה, לא מגיע לו שיהיה לו איזה בגדים מכובדים, יפים, למה הוא צריך ללכת עם כזה קצת בגד עם קמת או קרע, משהו ככה? הוא אמר לרבי, היה פתוח עם הרבי, הוא אמר לרבי, שם של איזה שחקנית, להבדיל אלף אלפי הבדלות, שהייתה בקליפורניה, היא עכשיו הרוויחה באיזה פרס של הוליווד, היא הרוויחה $מיליוני. שאל את הרבי, איפה הצדק? איפה הצדק? איפה היושר? איך יכול להיות יהודי כמו רב פרץ, שכולו ספוג קדושה, אז הבגד שלו יש לו עוד בגד קרוע, לא 100%, והיא שכל כולה זה עניין של יללות, ויש... הרבי ענה לו ביחיד, הוא אמר לו ככה, תשמע, השמחה של יהודי בעולם הזה והאושר שלו לא נובע ממה שיש לו בבנק. הרבי אמר לו, איך שאני מכיר את רב פרץ, הוא נמצא בשמחת חיים, למרות שהבגד שלו קצת קרוע, ונדמה לי שהוא אפילו לא יודע שהבגד שלו קרוע. והוא נמצא בשמחת חיים. ואין הכנמי, אתה רוצה לעזור לו, תדאג שיהיה לו סרטוק יותר טוב. תדאג, אבל האדם הזה אפילו לא יודע והוא כולו בשמחה. ונוגע למה שהזכרת על אותו אחת, למרות שכל העיתונים אתה אומר שמדברים, אני לא יודע אם היא נמצאת לגמרי בשמחה. ואתה עוד תראה את זה. ככה רבי עבר. וזה היה בתוך יחידות, בתוך משפט. שמע, לא עלינו אחרי שבועיים אותו אחת התאבדה. התאבדה.
אז הוא בא לבית הכנסת והוא אמר, תראה, אני הייתי לפני שבועיים של הרב ביחידות, אני שאלתי את הרב, הוא היה מרגיש פתוח, יהודי כזה, בלבוס כזה גביר, שאל את הרב פתוח. הוא אמר, הרב אמר לי, אתה עוד תראה את זה, אתה עוד תראה. זאת אומרת, מה זה קשור לענייננו? יהודי צריך לדעת איפה הוא מונח, במה אתה מונח. במה אתה מונח? אתה מונח בשליחות האלוקית שלך? אתה מונח בשליחות האלוקית כמו שכיר, כמו פועל מצוין, או שאתה מונח בזה כמו טעמה כי טוב שכרה, כמו איש סוחר שהוא חי את זה. הוא חי את זה עם תענוג וגשמק. לא יכבה בלילה נירו. לילה, חושך, גלות, קשיים. לא יכבה בלילה נירו. לא נכבה שום דבר. מאיר אצלו הנשמה. י' שבט, יום ההכתרה של הרב. כל אחד מאיתנו חסיד של הרב. צריך לשאול את עצמו, איפה אני מציע לעצמי, מציע לכולנו. בוא נתאר לעצמנו שמחר י' שבט, מחרתיים, כל אחד מאיתנו נכנס לרב ליחידות. יש מישהו פה שיכול להגיד עם יד על הלב, אני אכנס ואני אספר מה עשיתי בחצי שנה האחרונה, והרב יגיד לי, אני חייב להודות לך משהו, אין לי מילים להודות לך, מה שאתה עושה. או שכל אחד מאיתנו, לפי איך שהוא מבין מה הרבי דורש מכל אחד מאיתנו בשם הקדוש ברוך הוא, בשם הכוונה העליונה, מבין שהרבי יגיד, תשמע, אתה עשית, אבל תראה מה שיכלת לעשות, תראה מה, אתה אוכל בהכשר הבד"ץ, בסדר, אוכל בהכשר הבד"ץ, בסדר, אוכל בהכשר הבד"ץ, כל הכבוד, מה זה ליהודי ירא שמיים לאכול בהכשר מהודר, זה דבר פשוט, אז הוא אוכל, זה לא חידוש. מה עשית בשביל השליחות האלוקית שלך? תספר לי מה עשית לשליחות האלוקית. מה עשית? סידרת בבוקר את המצעים שיהיו ישרים על המיטה? שמת את הפיג'מה מתחת הכרית שלא תצא החוצה? מה עשית? תספר לי מה עשית בשביל השליחות האלוקית של כל אחד מאיתנו? יש לנו שליחות אלוקית? השליחות האלוקית זה רק לפרנס את המשפחה? השליחות האלוקית זה רק לחתן את הילדים? השליחות האלוקית זה רק לדאוג שהילדים יהיו מלובשים? ודאי שזה השליחות. לפרנס את המשפחה, אבל זה הכל במעטפת של העניין. יש את השליחות בה"א הידיעה. להביא את הקדוש ברוך הוא לעולם. לגלות אלוקות בעולם. לדאוג שעוד יהודי ירגיש את הקדוש ברוך הוא בעולם. זה השליחות בה"א הידיעה. לעשות את השליחות של אברהם אבינו, אל תקרוא ויקרוא אלו ויקרא. אתה רוצה שאצלך יהיה חדור אלוקות, תחדיר ביהודי שני. אין דרך אחרת. אתה לעולם לא תרגיש טעם טוב באלוקות, בקדושה, אם לא תיתן למישהו שני להרגיש את זה גם. תעבוד לבד, לא תרגיש שום דבר. תחבר עוד יהודי, תעשה איתו קביעות בלימוד, תעשה איתו קביעות בחסידות, תקרא לו שיבוא לבית הכנסת ללמוד איתך לפני התפילה. אז שתתחיל לפעול עם יהודי שני, תתחיל לקבל גם אתה תענוג בעניין אלוקי. אם אתה תדאג רק לעצמך, לא יהיה שום דבר. הדור שלנו, אין ויקרא בלי ויקרא. אל תקרא ויקרא אלא ויקרא. אתה רוצה שאצלך יהיה ויקרא שום בשם השם כאלוהים? צריך להקריא ליהודי שני. מי זה היהודי שני? תחפש, בבית הכנסת יש יהודי. חבר שלך מהבית, מהשכונה, מהבניין, מהעבודה, חסר עם מי? חבר'ה לחיים, היום זה ערב י' שבט, כל אחד צריך לחשוב, אני מחר נכנס ליחידות. לי נדמה שכל מי שנמצא פה, אם הוא איש אמת, ברור לו שאם הוא מחר נכנס ליחידות, הוא לא אומר, הרבי יגיד לי, יישר כוח, תענוג לראות אותך. הרבי יתענג לראות אותו, בוודאי. אני ממש, אין לי מילים, אתה ממש 100% מה שאתה עושה. כל אחד מבין שיגידו לו, תראה, אתה יודע כמה אתה יכול לעשות, אתה יודע כמה אתה יכול לפעול, אתה יודע כמה אתה יכול לרומם ולהגביע, מה אתה יושן לך, מה אתה יושן, תעשה, תפעל עם עצמך, עם הזולת. ללמוד את ההתוועדות הראשונה של י' שבט י' א', ללמוד את זה, ללמוד את המאמר הראשון של הרבי, ללמוד, לחשוב על זה, להתבונן בזה, ולהוציא מזה עניין לפועל לחיי היום-יום. חיים.
יש.